ועוד בנושא יום האישה, אך ממקום שנמצא הרחק מהתודעה שלנו. קבוצת נשים מעזה כתבה על מציאות החיים וההתמודדות שם. הגבלה על חופש התנועה מונעת מהן ללמוד מחוץ לעזה, המשבר הכלכלי בעקבות המצור, ואי הביטחון מול ההתקפות האוויריות של ישראל. בסוף השבוע נענו נשים מצרפת וארצות הברית לקריאת התמיכה וניסו להיכנס לעזה דרך מצרים, אך הן גורשו. בשבת, קבוצת ישראליות הגיעה לגדר המערכת מול בית חנון, מצוידות בשלטים והביעו את תמיכתן. ביום האישה הבינלאומי 2014, אנחנו, פעילות פמיניסטיות, המתנגדות לכיבוש, בוחרות לעמוד הכי קרוב שנוכל מהשכונה הצפונית ברצועת עזה. בצד השני של הגדר חיים יותר ממיליון וחצי אישה ואיש, שקיומם נמחק לחלוטין מתודעה הישראלית. השנה בחרנו ביום זה להגיע לעמוד כאן, מול רצועת עזה. מקום בו מאות אלפי נשים החיות תחת מצור, בתנאים קשים של מחסור במים נקיים, שירותי רפואה, חינוך, הגבלת חופש התנועה ועוני. בואו נפקח עיניים ונראה מעבר לחומות. למרות הגדרות והחומות, המסר של הנשים מישראל הגיע לנשים בעזה בתמונות דרך הרשתות החברתיות.